חם, קר, כל מה שאתם מכירים, ההבדלים, החיבור ביניהם מייצר לנו בעצם את היכולת קיום. זה הנקודת איזון שלנו. אוקיי, המפגש, כתב, זה ההרמוניה. המפגש, החיבור. מה? כן, מה שאתם רוצים, אין בעיה, מה שאתם מבינים. ואם זה אתם מבינים, יודעים, אני עובר הלאה, כי שם נמצא הדברים היותר חשובים. עכשיו יש פה משהו שזה אחד הדברים שמי שרוצה לטפל בצבע זה א' ב', אל תשאלו שאלות, אנא מכם, אי אפשר לענות עכשיו על רגל אחת, וזה לא אחראי גם לענות על רגל אחת, אבל זה רשימה שאם אתם רק תסתכלו, תבינו דבר אחד. מה שעשיתי זה לקחתי טיפוס, שמתי אותו מול צבע, ואמרתי מה קורה לו במצבים מסוימים ואיפה זה עובד. זאת אומרת, משהו עקרוני בסיסי עכשיו שתבינו לחיים. כשאתם מחליטים בבוקר להתלבש ואתם הולכים אינסטינקטיבית, זה מה שהגוף דורש, מחפש, צריך. זה לא אומר מה טוב לנו. זה אומר רק דבר אחד, אנחנו עכשיו קמנו מהמיטה בהרגשה מסוימת, באנרגיה מסוימת, ופה נכנס עכשיו משהו מאוד חזק של הרפואה היהודית, קבלה, תורה, מה שאתם רוצים, תקראו לזה, לא מעניין. אומר דבר מאוד פשוט, בן אדם קם בבוקר, לא הולך להתלבש, קודם עושה שני דברים מאוד פשוטים. קודם הוא עושה נטילת ידיים, שוטף פנים. קודם אומר מודה אני, קודם אומר מודה אני, אחר כך נוטל ידיים. חבר'ה, אני עכשיו לא עושה פה בית ספר, לא, אני אמרתי מה שאני רוצה, כי אנחנו לא עושים פה עכשיו בית ספר ליהדות. אמרת לפי קבלה ולפי זה? כן, אבל אמרתי שני דברים, אני לא אמרתי שאני הולך לפי הסדר. לא כולל דיבור. שני הדברים האלו, לעשות אותם דבר חובה. ואז השתנה אנרגיה, תגיעו לאיזון, תיקחו לכם דקה, שתיים, לנוח, לנשום עמוק, להסתכל על שמש, להקשיב קצת מי שיש לו ציפורים, משהו בסביבת טבע, רק אחר כך להגיע